אתה זוכר את זה? מה? שהלכתם לבנות סקייבייס ואז ערן חצר את הריבוט פה. וואי. אתה זוכר את זה? זה מתאים לו. הוא עד עכשיו נראה לי עושה את זה. רגע. חצר את הריבוט פה. בסדר. ומה אתה מצפה מבאדם שקורא לארדופ קופסה כחולה, אחי? קופסה כחולה. אח שלי בכלל קורא לזה סטארדרופ, שיהיה בריא. מה סטארדרופ, אחי? רואים שהוא מושפע מהברולסטארס. אח שלי קורא לזה סטארדרופ, אחי. אוי אוי. אני זוכר הוא קרא לאילים רן. הנה מה. וואי, אח שלי קורא לזה אקטימל, למיניס. מה? העיקר הוא נותן עצות על פורטנייט, אחי. אחי, מה אתה מבין?